הוא אמר עליי, הוא הרך נפסר אדומי, הוא אמר לוח בדומי חיי, הוא אמר לוח בדומי חיי. ורוב כמה שנאמור, רב ובו, כסם מחסוד הנתתיך, ותרמי ותרדאי ותבואי בעלי עדוי, שעדיין נוכן ושעור שמח ואת ערם עריו. ויהיו רעי ותרו ומסרים כמה שנאמור, הובו נתחל כמולך, ונרבה בו, יו, כי דגרנו מלחמו ונסת דם ומר שנינו. ונחם בנו עול מן האורס ויעננו כמה שנאמור, ישים עולנו, עולו ובשורי מסירו מעל חנית המסירות ומגיבין עורי מסכן לדבר אי עד פיתם ועד רעמסס עכשיו טל, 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 טל טל, הלאה, ואיתנו רעמסס? ואיתנו תעקבו טל אחרי רעמסס אחרי רעמסס לא, אתה יודע, לא יודע אחי, הגדה פה מסובכת, תביא את זה קח, קח את זה, קח איך אנו עלינו עבודה קשה כמו שנאמר ויעבידו מצרים בבני ישראל בפורך ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו וישמע אדוני קולנו ויראה את עננו ואת עמלנו ואת לחצנו ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו כמו שנאמר בימים הימים הרבים האם ויעמוד מלך מצרים ונחו בני ישראל מן עבודה כלב ונצרעו אותו וזה יקום את הראשון ואתם אין אלה כמנה אני שמח, אני יקרים יאללה, תתן אותה מה אני וישמע אדנות גלינו כמה שנעמור וישמע עליהם את ההגותו ויסגר עליהם את בריתה את אברהם את ישחוק את יעגב וירח עוניינו זה פרשות על הארס כמה שנעמור וירח עליהם את הרי ישראל הידע עליהם את עבורנו אלו הבונים כמה שנעמור הכל הפרע ילד הירות השליחו לכל הבת חיון ואת לחסינו זה התחת כמה שנעמור תפתח דלת תודה דלת, תודה. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. ויסיינו אדנו מסרים לעל ידי מלוך ועל ידי סורו ועל ידי שליח אלו הקדוש ברוך הוא מכבדו ועצמו כמו שנאמר ועברתי בהר מסרים על האלו הזה והכיתי כל בתי חיים מסרים מעודו מדמו אוכל עליהם מסרים מעשי שבותים אני אדנוי אמן אמר רב אדר זו כשיעור הקדוש ברוך הוא על המסיר במצרים יורדו עמד שעת הרופאים רבת מהם הולכי אש, מהם הולכי בורד, מהם הולכי רצף, מהם הולכי זיע ומהם הולכי חלחלו ורדפו חלחלו חזד למישהו ורזום אמרו לבונו ריבונו של עולם אלה אלוהים ואדני אדונים ואהלי מלך בסבודו כשהוא יורד למלחמו של עודו מרכיבים בכבודי ואתו מלך מלכי המלוכים די עולנו שאנחנו עבדך ובן ברית אחרון נרד ונעשה מועם מלחומו אומר לו אמן תחתי ותגעת עד שאל אני בעשמי אני בכבודי אני בכבודי אני בקדושי אני אדנוי אני הוא עולה אחר ביות חזוק עוזרי הנטוי אומר רוב עודד ג'ודל ועדת מפדים ביות חזוק עוזר הדבר כמה שנעבור נהיה אדנוי היו במגנחו עושה בסודה בסוסים בחמרים מצמנים בבוגר ועושים דבר כובד מת ובזרעי הנטויו תגיד, תמשיך, אתה תגיד את ה... ובזרעי הנטויו זה אחר כמה שנאמור וחבר שלו ביודל נטויו על ירושלים מרוד יודל זה הג'ילוי שכינו כמה שנאמור איך הניסו עליהם לבוא לוקח את ג'י מקרב ג'י במסד בעדת מפדים ומלחמו ויתחזור בזרעי הנטויו ומרו עם ג'דל ככה של עושו לעם אז רואה עליכם המסרעים מעין האחור ובאיזה את זה המתה כמה שנעבור את המתה הזה תקבי עוד אחר שתעשה בעת העתות מפתים זה הדום כמה שנעבור נתתי מפתים בשומיים ובורס הייתי מצא לחת פלסיק לא צא לחת, פשוט הנה לי יש שש פרוש פרוש הלאה לא צריך דום ואש ותדורת עושון דום ורחב יד חזוגו שתיים ובזרע נטויה שתיים ומרוזותות שתיים ועצת שתיים ומפתים שתיים אלו עשר מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המסרים המסרעים ואלו הם דום צפרדע גנים ערב, דבר, שחין, ברד, הרבה, חשב, מכת בחרת, חסים, רבי יסר, יהודה יוענת, הם סימנים, דסר, עדש, בחב. החוצה, מכירו. מי לכלב, מי לכלב?
גם מצאת את זה. לא עשית כלום, כל שכתבת. זה מה שעצה לי את האתר. כן, זה אחת הצבעות. הלאה, ידי. איך הייתי כוס? אה... אקרם הכוס שיש את זה, איפה שפרצת? עד איפה שפרצת? תראה, זה דפוק? לכוס? אה, זה דפוק? איך קטן? דאם, זה הרבה... ריבי, איזה ג'וני לי עם מלאנטה. אתה אומר שנגוע מסרים המסרים, עשר מקט, ועל היום נגוע 50 מקט. במסרים הוא אמר, ימרו ארתום מפרעה. אז בעלי מהים, על היום הוא אמר, וייר ישראל, היהוד הג'דר, אשר עושה, נראה מסרים כמו נגוע מאסבע, עשר מקט. אמר מעטום מסרים נגוע עשר מקט, ועל היום נגוע 50 מקט. בני עזר אמר, אה? בני עזר אמר. יאללה, שקט. שקט. מה אתה עושה? מה אתם לא יודעים לדבר? מה קרה לכם? דבר, מה אתה עושה? מה, לקרוא בעברית לא יודעים להגיד לבני עזר אמר, מה קרה? מתביישים? מה לא מתביישים? מה יהיה דור? מה יהיה עוד דור? הלאה טל, הלאה. אל תדאג, גירס פה. אני שמח על זה. הלאה טל. אני שמחת על גירס. חרבון הפה, עבודה בזעם, מצרה, משלחת מלאכי רעים, עבירה אחת, זעם שתיים, מצרה שלוש, משלחת מלאכי רעים, אבמה, אמור מעטר. תגידו לו, נגיד, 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 יאללה, שקט רבי עקיר. פה, תגיד, נגיד, נו, תן, תן, תן. רגע הוא אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על מצרים ומצרים ונצא של חמש המכות שנאמר היא של אך פעם שארון אפוא אברהם לזהב הצרה נשאר מנחי הרעים ארון אפוא אחת, אברה שתיים וזהב שלוש ומצרים ארבעה דיינו משלחת מלחי רעים חמש אמור מעטה במצרים לקו חמישים מכות ועל הים לקו חמישים מכות כמה מעלת עובד כחולו וחולה למו גבו וחולנו כאילו הסיונו ממשרי ולעוסו בוהם שפודי דיינו כאילו עוסו בוהם שפודי ולעוסו דין ולהר דיינו כאילו עוסו דין בהלם ולאורד אז בחריה אילו הורגת בחריה ואלינו חזר לא הולום אז מאמנו אילו לא חזר לא נו אז מאמנו ולגור עלינו אז היום אילו גור עלינו אז היום ולהעבירנו בזכה בחורבו ולשיגע שאיננו בזכה אילו שיגע שאיננו בזכה ולשיבק שורנו בת מדבר ארבעים שונות אילו שיבק שורנו בת מדבר ארבעים שונות ולהכילונו עד המון אילו האכילנו אז המול ולאנו אז הלולו אז השבות אילו נותן לנו אז השבות ולגורבנו לפני הר סיני אילו גורבנו לפני הר סיני ולאנו אז הלולו אז הטרור לא, תגיד, יש עוד שתיים, שלוש לא נותן לנו את הטרור ולהכניסנו לארץ ישראל לא הכניסנו לארץ ישראל ולא בונו לנו את בית הבחירה תמשיך, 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 תמ
אבירנו בתוכו בחרבש, שקע צירנו בתוכו, סיפק זרחנו במדבר 40 שנה, החילנו את המן, נתן לנו את השבת, קרבנו לפני הר סיני, נתן לנו את התורה, הכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירו, נחבר על כל עוונתה. רבן ג'מליאל, כל שלה, אומר שהרשות אמורים חילו בפסח, לא יעשה ידי חבותיהם, אלו הן פסח, מסו אומרים, פסח! שהיו אבותינו אוכלים בזמן של בית המקדוש היום, השם מו, על שם שפוסח המוגל בורגו, אבותינו במצרים, שם נעמור אמות המזב, הפסח חולה בנוי, השפוסח בתי בנים ישראל במצרים, בנופי במצרים, אבותינו הסיל, ויגע... מה בגדסים? לא, אבותינו הסיל, ויגדו עומה השתחרו, איפה המצא פרוסה? מולך. חבר'ה, חברים, מצא... מצאנו שאנחנו אוכלים על שם מה? על שם שלא הספיק בצעקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה אליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלה מיד שנאמר ויופו את הבוצק אשר הוציאו את המצרים עובדות מצות כאילו חמץ כי גורשו במצרים ולאכלו את מניה וגם צדה לא עשו לא הם תבוא מרור עכשיו אתה לא צריך לאכול מצה? מרור זה חסה, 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 לא אוכלים, לא אוכלים עכשיו. ברורים אלו שאכלו, אנחנו אוכלים על שמה, עכשיו שמרו המצרים את חיי אבותינו ומצרים, שנאמר וימררו את חיינו בעבודה קשה, בחומר בלבנים, כל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. ובכל דור ודור, חייב היה לראות עצמו, כאילו בעצמו יצא מצרים, שלא את אבותינו בלבד, גאל אלא אף אותנו, גאל שנאמר, ואותנו הוציאים את שם, למה נביא אותנו לתת לנו את הארץ, עכשיו נשבע לאבותינו. לפי כך, אנחנו חייבים להודות, להלל, לפעיל, לשבח, לפעיל רבים, להדל, נצליח, לברך למי שעשה לאבותינו, ולנו את כל הנשיאים האלו, והוציאנו מעבדות לחילות, שעבוד לכולם, יאמרנו שמחה, ומעבר יום טוב, מאפיר את אור יום, לאור ג'דול, מדי שנה, ואני אמר לכולם, הללו יום. הללו יום, הללו עבדי אדנוי, הללו עד שם אדנוי. יהי שם אדנוי מרבגו, מעד תועד אלום, הללו יום. במזרח השם, עד עד בבם, הוא לא שם אדנוי. גם על כל ג'אים אדנוי, על השומיים כבדם. מכבל אוילנו, המרביל או שובב. משפילי לרף בשומיים ובורף. נקימי ועבורדון, מהשפט יורים אביין. להשיב אמנדי ועמם, אמנדי ועמם. משיב אגרת הבית, אם הפונים שמחו. באשר ישראל ומצרים בדיעגב, מאב לעז. או יפו יהודו לדגושה, ישראל ממשל לפום. הים רוע ויונס, הירדן יסוב לוחם. אוהבים רוגד וכלים, ג'בו עז כבני סן. מלאכו היום כזונוס, הירדן תסב לוחם. אוהבים תרקד וכלים, ג'בו עז כבני סן. מלפני הדלו יחולי הורס, מלפני הלאה יעגב. הופכי שרוב המויים, חלום איש למעיין המויים. תודה רבה. עמוד. עכשיו תמברי עד ה...
עד המוציא להם. עד הסוף. והמוציא להם. אתה בוא אתה ביתנו במצרים, חזוקו מזרן הדרויות. בית הביתנו בתחר במצרים. היו מעונים, משעבדים תחת יד פרעים על המצרים, גם שם פורו ורבו כעפר אורס. וכר זה לבון הם ג'בו בקדימות, בפעל מחית השמום. ולבית חרו בקרם תמרו, עמי בעיסו אחת היו התחכמו, צאת על זה הרי סוהם ימורו תחיים בפורך, ובתשנית. ג'ודל, בוסרו רוחם, זה הרי שורו נו, אנחנו נבושו, כי יד, יב ג'וברו עליהם, חיו גיום שמע, בגלו, מעלה מלכם מלכם יעזו לו, עמתם יושב ג'דל מהם משה. ידיד בחוזי נשרו, יאחד הרומת את שדה, ומנה נוראים של שמותו מנחום, כל מחדם טבח. מוסה וראשית נום דבר ג'ודל סגיר. לכן הופעלו את העוגות ג'דל ומתן המסרעים, הכי מספד וכל חסדה, מעבדות אחרות יוסויות ידים, הרכי של מספד שבותים. נהיה כמותו בעשר עולמים, יג'וב ליד מוסוף ורחמים רבים. צוערים באמן ג'לו, וסני ילדי באמן חלף. עיניהם נוסו לפורים וחמים. מהביר יעגב, הם בוטחו ג'ו לידינו שבח. למלכום ערי הרוח לבלדו. סורו לפני בי ועמי ושניף סני ילך, ומסורו גור עדנו עד נהם סוף. להגים שבועו שנשבע לאברהם אבינו רואי את נמכי סלם שם מותו למעשרת היום שירו וגרוע דברי הלב אבל משף נגנהו תלו דבר ודברי שבועת חומר ומלויים בני הלום ברוך התודם אלה מלום אשר ג'עולון ובר תמיתם מסרעים יג'עון להם לזה לאחל במסום רבים כן אדנו אליהם ולאבדינו יג'עים למעדים ולרגולים אחרים הבואים לגרותינו לשורים שמחים בבני לחירו ועשוסים בעבד אותו